אוקיי, פתיחה. F דיאז מינור. אחרי זה אני עובר ל-A רק שאת הבאס אני נותן על התו השלישי. במקום האקורד A, את התו השלישי אני מוריד ואיתו אני נותן את הבאס של האקורד. אחרי זה D. ואז D במול מינור. אוקיי, יש גם בשיר את האקורד B מינור. ויש את D במול מינור 7. מה זה D במול מינור 7? זה D במול מינור. פשוט אני מוסיף לו את התו הזה. ואת האקורד הזה, לגבי השיר הזה, ספציפית, מנגנים שונה, שנותנים את כל ה... נותנים את התו הראשון, נותנים אותו רביעי. פשוט נתחיל, אז הפתיחה היא ככה. ואת השיר הזה ממש עדין, אז על כל אקורד שאני עובר, אני פשוט עובר תו ראשון, שני, שלישי, ככה לאט. שיר רגוע. נתחיל עם הפתיחה. שלחצתי על התו ביד ימין, על התו הזה, אני עובר לעשות את האקורד D במול מינור בצד הימני יותר. אז שוב את הפתיחה יותר לאט. יד ימין, עכשיו אני מתחיל את הבית, אז הבית אני נותן בס על האקורד F דיאז מינור, זאת אומרת לוחץ על התו הראשון באוקטבה השמאלית יותר ועובר לנגן את האקורד באוקטבה הימנית, פה אני נותן את הבס, עובר לנגן את האקורד באוקטבה הימנית יותר, פשוט אבל מתחיל מהתו השני והשלישי. אותם אקורדים, F דיאז מינור, A, D ו-D במול מינור, ויהיה גם את B מינור בהמשך עוד רגע, אז נתחיל מהבית. עכשיו B מינור, E, אז שוב אני אעשה את הבית, את יד ימין אני אעשה יותר לאט עכשיו. שוב עם יד שמאל תראו את שתי הידיים ביחד. Thank you.
ממשיכים, אקורד A, די במול מינור 7, כשאמרתי די במול מינור 7, אני פשוט לוחץ ככה על כולו, 1, 2, 3, 4, כשהתו הרביעי הוא בעצם התו הראשון, זה די במול מינור, זה די במול מינור 7, אז את הראשון אני מעביר להיות האחרון. מי שרוצה יכול גם פשוט לנגן ככה, איך שמנגנים את האקורד רגיל. אבל לדעתי יותר יפה לנגן אותו ככה. אז אני אנגן אותו ככה, מי שרוצה פשוט יחליף ויעשה ככה. ואני לוחץ על כולו ביחד, אותו אני לא מפרק. שוב אני אעשה, אני אנגן את הבית עוד פעם ואני אעשה את, אני אמשיך לקטע הזה. שוב את הקטע הזה. עכשיו אני שוב מתחיל את הבית, אז אני רק אראה קודם את עוד פעם את יד ימין בקטע הזה. עכשיו אני עוד פעם מתחיל את הבית. בדיוק כמו מקודם. ואז לפזמון, אז עוד פעם, איך עכשיו עשיתי את המעבר לפזמון, אני לוחץ על התו הראשון, אני הולך על, קודם כל על האקורד F דיאז מינור, על ארבעת התווים אני משתמש בהם, התו הראשון, ואז אני לוחץ על השני והשלישי ביחד, שוב הראשון, השלישי והרביעי ביחד, אז ככה, ואז רק על השלישי, אחד, 2 פלוס 3, 1, 3 פלוס 4, 3, ואז עוד פעמיים ככה. אז אני אעשה שוב את החלק האחרון.
שוב, אז האקורדים של הפזמון, של החלק הראשון של הפזמון, זה בדיוק כמו הבית, F, דז מינור, A, D, ואז D במול מינור, ועכשיו את הפזמון, אני גם הנערי מתחיל, תו ראשון, ואז עובר לשליש, לשני ולשלישי באוקטב הימנית יותר. עכשיו אני כבר עובר ל-B מינור, אבל בואו נראה את שתי הידיים. אני ממשיך, B מינור. D במול מינור, שוב הפזמון. שוב פעם. אני עובר על בי מינור, די במול מינור, עכשיו F דיאז מינור ואז A, עוד פעם במינור, D במול מינור, F דיאז מינור, A עברתי, עכשיו D, יד ימין של החלק השני של הפזמון. עכשיו את שתי הידיים ביחד עוד פעם של החלק השני. עכשיו אני עובר עוד פעם לבית. בדיוק אותו דבר, ממש אותו דבר, אני נגן את זה יותר מהר. Thank you.
עכשיו אני עובר לפזמון אחרי בית אחד. וזה בדיוק גם אותו דבר. אני מנגן את זה בכוונה ככה, מהר, כי זה בדיוק אותו דבר ואני רוצה להגיע פשוט לסוף. עכשיו אני שוב מנגן את הפזמון. עבר בסוף, אז שוב אני אעשה אותו. זה כדי לסיים את השיר. אפשר להמשיך את הפזמון כמה פעמים, זה לא משנה, וכדי לסיים אותו, וגם את הבית לעשות שוב, אז שוב. ואז אני מתחיל. וזאת בדיוק הפתיחה. ועכשיו אני סתם מסיים עם הפדי איזה מינור. לוחץ פה על ארבעה צווים ופה על שלושתם. זה בדיוק האקורד F דיאז מינור ככה. אז שוב